שהיו הרכבות שלקחו את היהודים לתאי הגזים, בתוך אחד מהרכבות האלה שנסע לטרבלינקה היה חסיד מוז'יץ בשם רבי ישראל דוד פסטק, וכולם היו בפחד פחדים, לא היה אוויר כמעט, העמיסו את הרכבות, הפחד נבע מהעיניים שלהם. אבל אותו רבי עזריאל דוד פתאום קיבל איזה רגש של אמונה, התלהבות מסוימת. הוא הרגיש שאני הולך להיפגש כמו בן נפגש עם אבא שלוש בשמיים. והוא התחיל לשיר במתינות ניגון, הוא היה בעל מנגן עצום, ועל המקום פתאום הוא התחיל לנגן את הניגון הזה של אני מאמין. ובהתחלה הוא זמזם אותו, ולאט לאט הוא יצר את הניגון הזה. ולאט לאט לאט הוא השר את זה יותר בכל רם. ואנשים שמסביבו פתאום שומעים ניגון בתוך רכבת עמוסה, אין אוויר, אין מים, אין אוכל, יודעים לאיפה זה הולך, ריבונו של עולם. והתחילו להצטרף איתו. ושרו יותר ויותר חזק. והקול הזה נשמע בקרון השני, וגם שם התחילו להצטרף. ויצא פתאום שירה אדירה. ופתאום אותו רבי עזריאל סוגר את העיניים שלו, ואומר, מי שמוכן לקפוץ מהרכבת ולהביא את הניגון הזה לרבי ממוז'יץ שנמצא באמריקה, חצי עולם הבא שלי אני נותן לו. שני יהודים קפצו מהרכבת, אחד השם ישמו נפטר, והשני הביא את הניגון על ידי כל מיני צורות מסוימות לרבי ממוז'יץ שהיה בארצות הברית. הביאו לו את זה כמה ימים לפני יום כיפור. והוא קרא למנגן המפורסם רב בן ציון שנקר ולרב יצחק הוטנר ולעוד, וביחד הם שרו את השיר. ובערב יום כיפור הרב נכנס לבית כנסת, ובדרך כלל הוא אמר דרשה, הוא אומר השנה אין דרשה, השנה יש ניגון. וכולם ביחד למדו את, את אותו ניגון ושרו את זה בדבקות. ובסוף הניגון הרבי אומר, בניגון הזה צעדו יהודים אל תאי הגזים. בניגון הזה נלך לפני ביאת משיח. אנחנו מכירים שהרבי דיבר בשנים האחרונות מאוד הרבה, מההתחלה אבל בייחוד בשנים האחרונות, לפתוח את העיניים, לראות את הצעדים של משיח, לשמוע את הפסיעות שלו. עוד בשנים הראשונות הרבי אמר שכל, שבן אדם שמסתכל על כל התהליך של הבריאה, רואים שאנחנו כל הזמן מתקרבים לביאת משיח. בתשנ"ה הרבי כתב מכתב שכל שלב בחיים שלנו זה לקראת ביאת משיח. גם שמצד אחד רואים ירידת הדורות, אבל זה בכדי להעלות את הניצוצות הקדושה שנמצאים למטה.